הדובר האחרון שלנו בפאנל הזה הוא דוקטור מרדכי נאור, שהוא גם היה מפקד צה"ל בעבר, אבל הוא גם סופר וחוקר בין השאר של התקשורת בישראל, וגם פרסם ב-2014 את הספר רדיו חזק, הסוד והקסם של גלי צה"ל. בבקשה, דוקטור נאור. ערב טוב לכולם. אז אני רוצה להתחיל מזה שליבני הוא כידוע לכם איש צנוע, והוא שכח להגיד שמני מאוטנר כתב במאמר שלו שגלי צה"ל הצילו את צה"ל. הצילו. זאת אומרת, בעצם ההתנהגות או הפעילות, כי בארצות הברית בעצם הצבא הגיע לדמורליזציה בשנים האלה, ממש באותן שנים, וכאן זה הציל את צה"ל, אז תדע. אני רוצה לומר כמה מילים על הספר. אמרתי כבר לאורן כמה מהדברים. אני חושב שהספר הוא טוב. הוא טוב, הייתי אומר, בכל החתכים שלו, גם בחתכים ההיסטוריים וגם בניתוחים וגם בעוד כמה דברים וגם בגילויים. אני חשבתי שאני יודע כמעט הכל על גלי צה"ל, ברור שאני לא יודע הרבה. והדוגמה אולי הכי, אני לא יודע אפשר לקרוא לה בולטת, אבל היא לפחות מאוד, נאמר, פיקנטית, זה הקטע הקטן, שאני לא יודע אם כולם שמו לב אליה, שאיש שהיה בזמנו לא בדיוק הכי אהוב בארץ ב-1950, קראו לו דוב יוסף. הוא הצדיק את קיום הקמת גלי צה"ל כתריס נגד הפיכה צבאית של חירות. וזה דבר יוצא מן הכלל. זאת אומרת, הוא אמר, אם אני מצטט נכון אותו, שאם תהיה הפיכה, אז קרוב לוודאי שהיא תהיה הכי קשה במחנות הצבאיים, וגלי צה"ל בטח יהיה בתוך מחנה צבאי, אז הוא ימשיך להתקיים, התחנה. וטוב, אז יש גם דברים כאלה. אני במידה רבה לא מסכים לדברי קודמי, לא שהם לא הגיוניים, אבל אני חושב שכמי שנאמר היה, אני חושב, הייתי אז צעיר מאוד בתחילת ימי המדינה, וגם חווה את זה, וגם למד את זה והשתלם בנושא הזה, התפיסה שהייתה לפני קום המדינה וגם אחרי קום המדינה, הייתה שכוחות הביטחון, תקראו להם איך שאתם רוצים, צריכים להיות צבא עם ערך מוסף. זאת אומרת, לא צבא ככל העמים, ובן גוריון מאוד הדגיש את זה, לאו דווקא בעניין הממלכתי. גם, כמובן. אבל צבא שתורם לבנייה. במקרה, לפני קום המדינה, לא אין טעם לדבר הרבה, מה שעשו כוחות הביטחון של הימים ההם, ושאני אומר, כוחות הביטחון זה לאו דווקא המלחמות, זה למשל גם ההפלה. שזה עשו את זה, אותם אנשים פחות או יותר. יצחק שדה, כאשר יצא אלון הפלמח הראשון, כתב מוטו כזה, אני לא יודע מאיפה לקח אותו, אני מניח שהוא ימציא אותו, כי הוא היה דווקא חזק בהמצאות כאלה. לעתים גם המילה היא כלי נשק. ואני חושב שזה דבר נכון מאוד, ואנחנו ראינו את זה במשך השנים, וראינו את זה גם בצהל בתחילתו. בתחילתו זה, נאמר, 20 השנים הראשונות בוודאי. צבא נתפס כבונה, אחד הגורמים בונה המדינה. ואני לא מסכים שהבעיה היא כאן מיליטריסטית, שהצבא רצה להשתלט או מה. זה היה פשוט כלי בשליטה, שאפשר להפעיל אותו. אז זה כבר הזכירו, ואני לא בטוח שהזכור היה לחיוב את המעברות. אבל אם צהל לא היה נכנס למעברות, אף אחד לא היה בא לשם. צהל בנה לו מערכת חינוכית מאוד מאוד רחבה, שאני עוד הייתי גם יצחק, בחלקים היותר מאוחרים שלה, שהיא תרומה בעיקר בצבא, אבל לא רק בצבא. ודי מהר למעשה הוכר שאותם גופים צבאיים שהם תפקידם הוא צבאי במובן התרבותי נקרא לזה, או החינוכי, חלק הגדול מהתפקיד שלהם, מהפנים שלהם זה החוצה. וגם יצחק וגם אני וגם אחרים ערכנו עיתונים צבאיים, והייתה תקופה שהיו פה הרבה מאוד עיתונים צבאיים, שלא כולם היו צבאיים פרופר. לא כולם היו צבאיים פרופר, עם פנים בהחלט אזרחיות. למשל, היה בזמנו הנחל.
היום יש נחל, אבל זה לא הדבר ההוא. והנחל היה לו שליחות אזרחית גדולה, אפשר להסכים איתה, אפשר לא להסכים איתה. והיה לו עיתון, והעיתון, שיצא לנו, יצחק ערך קודם, אני ערכתי אחר כך, העיתון הזה גם כן, הפנים שלו היו מיועדים גם פנימה וגם החוצה. מה זה פנימה? פנימה זה לצבא. מה זה החוצה? זה לתנועות הנוער, זה להתיישבות, זה לא נוער בכלל. עכשיו, היום מקובל די, אני לא רוצה להגיד להשמיץ, אבל די לתקוף את להקות צבאיות. מה הם עשו ובסך הכל מה הם תרמו. זו הייתה תרומה להווי הישראלי, תרומה גדולה בזמנו. זה שאחר כך קרה להם כל מיני דברים, וישמן ישורון, זה גם נכון. אבל אני לא בטוח שמה שעשה רפול באבחה אחת, זה היה בדיוק שיא השכל. אני אתן לכם דוגמה נוספת, מתחום הספרות והספרים. צהל, תקופה ארוכה, צהל, מערכת הביטחון, עסקו בהוצאת ספרים שלא היו דווקא רק צבאיים. הדוגמה אולי המצוינת זה ספריית תרמיל. מישהו עוד זוכר את ספריית תרמיל? אותם ספרים קטנים שאמרו עליהם שהם כל כך קטנים שאפשר להכניס אותם בתרמיל. והם היו בפירוש לא עניין צבאי. ואני גם לא חושב שהם היו עניין מיליטריסטי במיוחד. אבל הצבא חשב שהוא צריך את זה, כי זו הייתה גם התפיסה של החינוך. תראו, מה שקורה עכשיו בזמן האחרון, המאבק הזה בין החינוך לבין הרבנות הצבאית, הוא, אני מקווה שהוא יצליח גם, זה בדיוק בעקבות הנסיגה של צהל מהערכים שאני קורא להם צבא עם ערך מוסף, או אם אתם רוצים, בשביל להיות מליצי, צבא עם שער רוח. והצבא עשה את זה. אחר כך התחילו השינויים. השינויים בחלקם, או חלק מהם לפחות, הם לפעמים, כמו שההקמה הייתה לפעמים עניין קפריזי, או אם אתם רוצים אישי, גם הפירוקים היו כאלה. ואחד המפרקים הגדולים, יש לו תעודת מפרק רשמי, זה אהוד ברק. אהוד ברק ב-1991, למעשה חיסל את העיתונות הצבאית. אתם זוכרים את הנימוק, מה שלא יורה, לסגור אותו, והוא בוודאי לא קיבל את ההגדרה של יצחק שדה, שגם מילה זה כלי נשק. אני לא יודע, דבר אחר, ב-2008, הוא עשה עוד צעד אחד, זה היה פעם גוף עם הישגים לא כך קטנים בתחומים, גם ביטחוניים, אבל לא רק ביטחוניים, שקראו לה הוצאה לאור של משרד הביטחון, והוא חיסל אותו. ב-2008. אז אפשר להגיד שזה טוב, אפשר להגיד שזה רע. אני לא בטוח שזה היה דבר שלא תרם ולא עזר. בוא נאמר, אני אגיד את זה בצורה הכי, הכי פומפוזית לעם ישראל. בסך הכל, מה שקרה, לפי דעתי, עם יצחק לבני, ואני לא בטוח שהוא הרגיש בזה, שהוא היה בדורו, ואחר כך המשיכו גם אחרים, כולל אני, שומר החותם של התפיסה הזאת. זאת אומרת, איך אנחנו תורמים, אני אגיד עוד פעם, בצורה מליצית, לעם ישראל, דרך הצבא, את הערכים הטובים וחשובים. ולכן יש לנו מטריה, והמטריה קוראים לה צהל, ואנחנו נזהרים בה מהגשם, אבל מתחת למטריה אנחנו עושים כל מיני דברים, ולא במיוחד שואלים. יצחק כאן סיפר, אולי לא סיפר, אז אני אספר בשמו, את הערב, ערבי שירי משוררים, שנעשו בשנת 72-73. מה, הצבא היה צריך את זה? אני לא בטוח. יותר נכון, אני בטוח שלא. אבל הוא חשב, ואחרים חשבו, שזה יעלה את רמת התרבות בארץ, וזה העלה את רמת התרבות בארץ. 5 שנים אחרי זה, או 4 שנים אחרי זה, שאני באתי עם הרעיון של האוניברסיטה המשודרת, אני מוכרח להגיד לכם ששאלו אותי בצבא, אני כבר הכירו אותנו, אנחנו כבר היינו עלו ז'וליקים ידועים. שאלו אותי, מה זה? אז אמרתי, זה רדיו מאמין הישן. זאת אומרת, יושב פרופסור, מדבר מול הזכוכית, ומעביר חומר, איך נגדיר אותו? חומר ערכי. בכל מיני תחומים. אז שאל אותי קצין חינוך ראשי בזמנו, אבנר שלו, בסדר. אתה יודע מה מקובל, אבל תגיד לי איפה הקאץ'. אמרתי, איזה קאץ'?
הוא אמר, אני לא יכול שאתם עושים דבר כזה. זה בטח, יש כאן איזה משהו מתחבא מאחורנית. אמרתי לו, אתה יודע מה הסוד פה? שבקאץ' הזה אין קאץ'. הקאץ' הזה הוא לשם שמיים. ואני חושב שהדברים האלה, מה שפתח יצחק בזמנו עם השירים שהם לא פזמוניים לגמרי, ומה שאני עשיתי ואחרים עשו אחר כך בדרכים שונות, זו הייתה תרומה. תרומה, אפילו תרומה, אפילו תרומה די חשובה. דובר פה על סגירת התחנה. אז כמו שאומרים, זה כמעט כמו בכל דור ודור רצו לחלותם, וכל דור ודור צריך להזכיר את יציאת מצרים. לכל אחד מאיתנו היה איזה יציאת מצרים וזה משבר. אם לא היה משבר, אז הוא כנראה הרגיש לא טוב. המשבר שאני חוויתי הוא בדיוק, בדיוק כמו שחווה יצחק או גלי צהל אחרי מלחמת ששת הימים. תראו, מלחמת ששת הימים היה כישלון גדול של גלי צהל. אתם יודעים למה? כי הם היו בסדר. זאת אומרת, אבל מה? כל ישראל היו יותר בסדר. מי שעוד זוכר את מלחמת ששת הימים, ואת הפעם האחרונה ששידרו אמצעי התקשורת בלי טלוויזיה. פעם אחרונה. וכל ישראל היה, רשת השידורים העבריים מאוד הצליחה, וגלי צהל גם הצליח, אבל מי שם לב? מי שם לב? ואתם יודעים, כמו שאומרים, עשית ולא דיווחת, לא עשית, או כמעט לא עשית. גלי צהל למדו מהעניין, למדו מהעניין. אבל רצו לסגור אותם. ויצחק מנע את זה, הוא גם מנע אחר כך פעמים אחרות. בתקופה שלי, ההצלחה שלנו, בסיקור המהפך של 77, גרמה למי שהגיע להיות שר הביטחון, זה העזר ויצמן, לרצות לסגור את התחנה. עד כדי כך. אז אמרו לו, אבל תראה, הוא שאל את הרמטכ"ל, בנוכחותי. לא, הרמטכ"ל אמר לו, תראו, היה דיון מאוד, מאוד סוער. מה אתה רוצה מהם? היה עכשיו בחירות, הסיפור עם עזר היה באוקטובר, קצת לפני שבא סדאת, באוקטובר 77. מה אתה רוצה מהם? בסך הכל, היה עכשיו מערכת בחירות, הם עברו אותה הכי טוב שאפשר. אז הוא אומר, זאת הבעיה שלי בדיוק. בכלל לא מעניין אותי שהם עברו אותה. אני לא רוצה את הדבר הזה בכלל. איזה צבא בעולם יש לו? תחנת שידור. טוב, מי שהפסיד במאבק הזה, כידוע לכם, זה לא גלי צהל. זה לא גלי צהל, ומתוך אותם נימוקים שכבר הוזכרו פה, ובאותו דיון ידוע, שהזכרתי אותו, שהיו בו כל האלופי צהל וכולם, עזר הציג את התזה שלו, אני את התזה שלי, הרמטכ"ל בא לעזרתי בעניין הזה, ועזר אמר, עשה מין משאל בין כולם, אף אחד לא רצה לדבר, ואז הוא פנה לאלוף, אתה, מה אתה אומר? אז הוא אמר, דעתי כדעת הרמטכ"ל. וככה זה הלך עוד שניים, שלושה, אז הוא אמר בדרכו העזרית, טוב, אתם נגדי, אז אני עכשיו יושב בפינה ועורב לכם, ואתם תראו מה יהיה בסוף. ואז אחרי שבועיים בא סדאת, והעולם מתהפך. העולם מתהפך, ואני לא יודע אם מישהו עוד זוכר, שגלי צהל היו הראשונים שהקימו אולפן בקהיר. וזה אופייני לגלי צהל. גלי צהל, תחנה קטנה וחצופה. הייתה, אני לא יודע איך היום. היום אני חושב שהיא גדולה. אבל הייתה קטנה וחצופה, ואני מוכרח להגיד לכם שבכל ישראל היו מאוד כועסים על הנקודה הזאת בדיוק. אני זוכר שבלא פעם ולא פעמיים, אני יודע, היום זה עוד קיים, אני לא בטוח, מפקד גלי צהל היה יושב ב... איך קוראים לזה? בישיבות הוועד המנהל של רשות השידור. ושם היו לא פעם ולא פעם תוקפים את גלי צהל. ואחד הטענות הייתה נגד גלי צהל, היו שתי טענות. א', שאין לכם פרסומות, תתביישו. אני אומר, למה להתבייש? בערך. אז הם אמרו, כי לכם הרבה יותר טוב. אמרתי, בסדר, נו מה? אתם חיים על תקציב הביטחון וכו'. והדבר השני, שהוציא אותם מדעתם, זה הקו הקצר בין קבלת רעיון להוצאתו לפועל, שיכול להיות גם ביום אחד. וברשות השידור, 3 חודשים, 10 חודשים, 2 שנים, ראו את עכשיו את רשות השידור, איך היא מתנהלת. והדבר הקצר הזה שיגע אותם לגמרי, אבל זה היה חלק אפילו מהחן של גלי צהל. אין לי כל כך זמן, אבל עוד מילה אחת על הכוח אדם של גלי צהל, עד היום. כוח אדם של גלי צהל מעורבים בו גיל צעיר ורעננות בלתי רגילה. יש לזה מחיר. אתה הזכרת מקודם
שזה כתב בין 18 שם לראש הממשלה או לשר הביטחון את המיקרופון מול הפנים, זה בלתי נסבל. אבל זה חלק מהחן, ועם השגיאות, יש שגיאות. יש שגיאות ומשלמים עליהן. אבל זה כל הזמן תחלופה, דם צעיר כל הזמן. אני רוצה, לפני שאני מסיים, להגיד מילה אחת על דבר שאני לא מסכים בספר, למרות שזה לא תופס מקום גדול, זה העניין המגדרי. אני לפחות יכול להעיד על התקופה שלי, אני לא יכול להעיד על התקופה אחרת, אבל כיוון שכמה מרויינות הן מהתקופה הזאת, אז אני מרשה לעצמי להעיד. אני חושב שחלק מהעניין של אותן מרויינות זה תובנות מאוחרות. כך אני חושב. בתקופה שאני הייתי בגלי צהל, ואני חושב שגם יצחק היה, הבעיה, תראו, מתח מיני היה בטוח. זה חבר'ה בני 18 עד 22, אני יודע משהו כזה. והמספר שלהם הוא עצום, בהשוואה לאחרים. כאן מוצג בספר כאילו שבאו הקשישים מעובדי צהל, ובעיקר מהמילואים, וניצלו את האיילות הצעירות. אני לא יודע. אני יודע לפחות שבתקופה שלנו אמרנו אז דבר שהיום אני לא הייתי מתפאר בו. היינו אומרים שהבנות בגלי צהל החיילות הן כמו נרות חנוכה. רק להסתכל. ואוי ואבוי למי שיעשה יותר מזה. עכשיו, הלכתי לבדוק, אני מדבר על דבר עכשיו, בכלל לא שייך לתחום הזה, אלא לתחום ה... אני כבר מסיים. לתחום הייתי אומר, הכמותי. והסתבר לי שבתקופה שאני הייתי, בין 74 ל-78, היו, שרתו, אני מדבר בתפקידים עכשיו של העריכה והניהול, בניהול שלושה גברים ושלוש נשים, עורכים ומפיקים 28 גברים ו-20 נשים, בחדשות, ואתה ציינת את זה בצדק, 32 גברים ו-5 נשים, ובקריינות 7 נשים ו-6 גברים. זאת אומרת, היה נוכחות מאוד גדולה. ואני רוצה לסיים בנקודה הזאת, בזמן, אני לא יודע אם אתם יודעים, נדמה לי זה קיים עד היום, אני לא יודע אם בגלי צהל. שעושים את הוותק של הנשים, סופרים להם בין השאר את השירות הצבאי, ולפי זה נותנים להם איזה עוד תוספת של כמה שקלים. אתם יודעים שלפחות בעבר היה, אני מקווה שהיום זה לא נכון, נשים תמיד קיבלו פחות, כי נשים שירתו 2 שנים בצבא, וגברים שירתו 3 שנים בצבא. אז אני אמרתי, לא מקובל עליי. אני לא מוכן לחתום על דבר כזה. מסיבה פשוטה, כל אחד שירת בצבא לפי מה שקבע החוק. ובבקשה, תיתנו להם על שירות צבאי. אם אתם נותנים שירות צבאי, תיתנו אותו דבר. במקרה שלי, אז נכנעו. תודה.